אני רוצה לתת לכם דוגמה מה זו נבחרת ישראל של היום. ואז תבינו הכל. במשחק נגד אזרבייג'אן, הפס היחידי שהיה נורמלי במשחק הזה, פס אחד חכם, היה של רפאלוב, שנתן לדוד זאדה, שנתן לשכטר. פס היחידי... עצוב. מעציב אותי. כל הזמן איך לעשות הגנה ולא חושבים איך לעשות התקפה. מאמן באישיות שלו, מקנה את האישיות שלו על השחקנים שלו. לא היינו קרובים לא למונדיאל ולא ליורו. אנחנו הביזיונרים הכי גדולים של הכדורגל הישראלי, ואני אומר את זה היום בצורה גלויה. מה אם לעשות תיקו נגד אזרבייג'אן? בסדר, לא לנצח את רוסיה, אני מבין. אבל נבחרת אזרבייג'אן, לא מהראיות הכדורגל. מסכים איתך. תגידי, אתה רוצה שאני אקרוא לך את המצלמה? יותר מדי טקטי. יותר מדי טקטי. תנו קצת לדמיון לשחק. אתה יודע למה. קצת דמיון חופשי. שנינו ביחד. יתרון עכשיו לנתחו. הכדור הזה ונגד השלום הזה מספר 9. ב1-1 וכובש השער הוא הבישוף. ואכלנו אותה ב1-1 בדקה. יש פה בעיה עם המאמנים. לא יעזור כלום, יכולים להגיד לי עד מחר, אתה לא זה. יש פה בעיה, המאמנים מדקים, והמילה הזאת היא מאוד קשה, את השחקנים הכישרוניים. אני הייתי נותן לשחקנים היצירתיים לשחק. קודם כל, לפני הכל, אלה שיודעים כדורגל. ולכוכבים את שביל החלב נכניס אל הכיס, אני מרשה לעצמי קצת דמיון חופשי. 1-0 משער של ניניס בדקה ה-60. הקהל אומר את דברו, אני מניח שגם לכם יש מה לומר. ערב עצוב. מעציב אותי. תמצא מגינים טובים, תמצא שחקנים, תשחק כדורגל חיובי, תשחק כדורגל שהקהל יאהב את זה, שתתקיף, שנראה את הנבחרת משחקת בגאווה, לא בבושה כזאת. אתה יודע שמה? ההפסד נגד רוסיה כאב לי יותר מהתיקו נגד אזרבייג'אן. נראינו אומללים. זה בושה וחרפה שנבחרת ישראל נראית ככה. נבחרת צריכה לשחק בגאווה, צריכה לשחק בשביל לנצח ולא בשביל להתגונן. הנבחרת במקום 63 בעולם, אתה בכלל מכיר 62 מדינות אחרות? מעציב אותי. הגיע הזמן שהאשמה תיפול גם על השחקנים, לא רק על המאמנים, כי לשחק עם אזרבייג'אן לא צריך מאמן. צריך דבר אחד, תשוקה. שיסלחו לי השחקנים, אני ראיתי 11 ועוד 3 מחליפים, שחקנים מתים על המגרש. זה לא היה להם שום תשוקה, שום רעב למשחק. אתה לא צריך הרבה כישרון בשביל לנצח קבוצה כמו אזרבייג'אן, אתה צריך טירוף. לשחקנים שלנו אין טירוף מהיום הראשון. אתה היית שחקן, מאמן לא אחראי. מסכים עם אייל בעניין של השחקנים, באמת, א', זו היכולת שלהם, אנחנו... אני לא מסכים איתך. אני לא מסכים איתך. הם לא מספיק טובים. נתחו זה היכולת שלו? עובדתית, כן. לא, נתחו שחקן גדול. הוא משחק גדול, אני אומר לך נתחו הוא שחקן גדול. בנבחרת הוא לא פוגע. הוא משחק בעמדה שונה בקבוצה ובנבחרת. אז זה מעבר לזה. והכדור נכנס! שער של נתחו מ-30 מטר, 1-0 לישראל. נתחו לא היה במשחק עד השנייה הזו. הוא מניף את הרגל, השוער הקייב. למה תראה, כשמתאספים 9-10 ימים בשנה בקמפיין, לא צריך פה אימונים ולא צריך גאון בכדורגל. צריך מישהו שיביא משהו חדש. תשוקה, התלהבות, ניסיון כשחקן בנבחרת. הכדורגלן הישראלי אין מה להתבייש במה שמפקיעים כאן בדקות האלה בפרק. עכשיו בוא לראות את מנסה להיכנס. צריך לקרות כדי שב-2018 לא לנהל את אותו דיון בדיוק. כי כבר נמאס לי מהדיון הזה. אני אומר היום, כאילו להעתיק את השיטה של מכבי תל אביב, לא יכולה להתאים לנבחרת. תן לי שם, עזוב אותי בשיטות. כי בשיטה של מכבי תל אביב צריך עבודה יומיומית. הדרך הזאת של לבחור את המאמן הכי בולט בליגה, כנראה לא שלך. צריך לקחת משהו אחר. תן לי שם. אייל ברקוביץ'. יפה.